כדי להבין מיהו הבורא, בואו ניגש ישר אל ההתחלה, תחילתה של המציאות. אז איך הכל התחיל? ניתן לדעת מתוך התבוננות במה שקורה עכשיו, שהכל התחיל מחוק אחד, חוק פשוט ויחיד, חוק שהיה קיים בכל מקרה, והחוק הזה הוא החוק שמגדיר מה נכון להיות. עכשיו, אני אומר שהחוק הזה קיים בכל מקרה, מכיוון שגם אם היה נכון להיות כלום, אז עדיין החוק שקובע שנכון להיות כלום, הוא עצמו עדיין היה קיים. אז ההתחלה התחילה מחוק שהוא בלתי תלוי, והוא מגדיר שנכון להיות מציאות. ועד המציאות כביכול שואלת מה נכון להיות בי, נכון להיות בך יקום. וכך נברא היקום בתוך המציאות על כל פרטיו. החוק הבלתי תלוי הזה הוא למעשה הבורא, והוא במציאות בפני עצמו. הוא קיים מסיבת עצמו, הוא לא תלוי בנו, אנחנו תלויים בו. ולכן הוא מחויב להיות קיים בכל מקרה. עכשיו תארו לעצמכם שתקופה לא מבוטלת החוק קבע שנכון להיות כלום, ואז מיד החוק שם לב שהוא עצמו עדיין קיים. ואם הוא עדיין קיים והוא לא יכול להתעלם מעצמו, זה סימן שיש משהו, למרות שהוא הגדיר שנכון להיות כלום. וזה סימן שההיגיון אומר שנכון להיות משהו בכל מקרה. וכיוון שזהו ההיגיון, אז הוא החליט לפעול על פי ההיגיון הזה ולעשות עוד ועוד ועוד. מה עכשיו? עכשיו בואו נדבר מה זאת אומרת החוק שמגדיר מה נכון להיות. החוק שמגדיר מה נכון להיות, המשמעות היא איזה בריאות נכונות להתקיים בעולם, ומה הם הסתרים וההתנהגויות וההנהגות שנכונות להיות בעולם כמשהו טוב. אז אם כך שהחוק מגדיר גם איזה בריאות נכונות להיות בעולם, אז אנחנו צריכים לבקש לא לחלות כלום, נכון? כי אחרת אנחנו לא נקיים את החוק הזה. החוק שאומר איזה בריאות נכונות להיות בינתיים בעולם. וזה חשב כאילו שאנחנו מנסים להילחם בחוק, כי החוק שהוא הבורא, הוא מגדיר מה נכון להיות. אז מה אנחנו עושים? מחלים? זה בדיוק הפוך ממה שנכון להיות. ואז הבורא פשוט לא יאפשר את זה לאורך זמן ממושך, כי אחרת לא היה מתקיים החוק, ואז לא היה ניתן להבדיל בין טוב לרע. לכן אנחנו רואים שכל מי שממית או מחלה בטבע, אז הטבע מחלה אותו בסוף. לכן גם יש כל כך הרבה נזק סביבתי כשמחלים חיות, צמחים או דוממים, כדי שנדע שזה לא נכון לחלות. אז כעת נוכל להבין מדוע הגענו לדור בו הבקשה היא לחיות מבלי לחלות כלום. כלומר לחמול גם על החי, גם על הצומח וגם על הדומם, וכמו שאומרים חיה ותן לחיות. כי הבנו שאין דרך אחרת לחיות בצורה מוזנת ובהדדיות משתלמת, אלא רק אם נחיה בשלום ובהרמוניה עם הכל. אז היום מרוב מודעות הבנו שהחוק שמגדיר מה נכון להיות הוא למעשה חוק שאומר לא לחלות כלום, ולכן כל דבר שהוא לא מחלה כלום אז הוא עצמו לא מתקלה, כמו אבנים וחול ועצי נוי ושמש הם דוגמה חיה לחוכמת הנצח בעולם. אז מה אנחנו עושים היום? היום אנחנו מבקשים אנרגיה מתחדשת, ביגוד מקודנה שהיא לא צבועה, שהיא לא מתקלה לסיבת תחנת הביגוד, בשונה מבד סינתטי שעשו מכימיקלים. ובנוסף היא חוסכת את הזיהום שבצביעה עם כימיקלים, וכמו כן אכילה מפירות מתחדשים, כלומר שכל פרי חוזר להיות פרי מחדש דרך הקליפה והזרעים שלו, פשוט מניחים אותם באדמה מעל השורש שלהם, ואז השורש כמו צינור מקבל את הקליפות והזרעים שהתפרקו להיות דשן ומניב אותם להיות פרי מחדש. אם הקליפה לא הייתה מתפרקת היא לא הייתה מסוגלת להיקלט בשורש, ולכן מדובר בפירוק לצורך בנייה. עכשיו הקליפה היא כמו הגוף של הפרי, כי היא מכילה את הפרי, ותוכן הפרי הוא כמו שומן שנועד להיות מומר לאנרגיה, ככה שכשאוכלים את התוכן של הפרי זה לא בא על חשבון הפרי עצמו, לכן יש בקליפה סגולה להניב את הפרי מחדש. כלומר הקליפה היא חלק כולל בפרי, כמו גוף של גמל, שכשהשומן שבדבשת שלו מומר לאנרגיה זה לא בא על חשבון הגמל, ככה גם כשאוכלים את התוכן של הפרי זה לא בא על חשבון גוף הפרי, כי גוף הפרי כאמור הוא הקליפה של הפרי, והיא מתפרקת וחוזרת להיות פרי מחדש. כעת רק נותר לנו להבין מה נקרא כילוי, אבל על זה נדבר אולי בסרטון אחר. דרך חיים ללמוד מהטבע לעתיד טוב יותר. אם אהבתם, ירשמו לערוץ, לחצו על הפעמון, ונשמח לראות גם לייק לסרטון, זה מאוד עוזר ומחמם את הלב. יאללה ביי!